אפיק חיובי אחר שתישארו לשבת איתנו, אפיק חיובי אחר שטופח בשכונה הוא הספורט, ובעיקר הכדורגל. כשמדברים על כדורגל בשכונה, מדברים על מלך. מספיקות שתי מילים, בני יהודה, והמלך של בני יהודה, בן טובים. ערב טוב, ערב טוב אהוד. אהוד בן טובים, ערב טוב לך. בוא נשאל אותך, כמו באגדה, בני יהודה על שום מה? באותה שבת, כשבני יהודה נוסדה, זה הייתה פרשת השבוע, והגש אליו יהודה. מכאן נובע השם בני יהודה תל אביב. אז אתה, אני רואה שאתה גם שולט בפרשיות השבוע. אני בא מבית דתי ואני מבקר בבית כנסת כמעט כל יום שישי. איך מסתדר לך שבת, תפילות עם כדורגל? תראה, היה לי קשה בהתחלה, היות ואבי אדם דתי מאוד ולא נתן לי ללכת לכדורגל בשבת, אבל אני לא המצאתי את הכדורגל בשבת, והיה לי מזל שהיה לי אח גדול שעזר לי בנושא הזה. אתה זוכר את המשחק הראשון שלך בשבת הראשונה? ודאי, הממש לי ידע שיש לי בעיות עם אבי, ואני זוכר את המשחק הראשון כאילו שזה היה אתמול. שחקנו נגד שמשון בשעה 10 בבוקר, השעה הייתה 9:45, ואבי עוד לא נתן לי לצאת. עד שאחי ראה שאני כבר בוכה, הוא קרץ לי וזה הספיק לי, סגרתי את הספר ובריצה כבר הייתי במגרש. אני זוכר, השחקנים עלו 10 למגרש והבגדים שלי היו מוכנים כי המאמן ידע את הבעיה שלי. התלבשתי מהר ועליתי למגרש. לפחות היה מניין על המגרש. אהוד, כדורגל זה קצת יותר מכדורגל בבני יהודה. בשכונת התקווה. מה זה עושה לשכונה? זה גאווה, זה נותן כבוד לשכונה שהחלון של השכונה, אני חושב שזה בני יהודה. בהתחלה זה היה בני יהודה, היום יש מרכיבים שונים בזה, בספורט. אבל בני יהודה, ידעו, בני יהודה זה שכונת התקווה. זה נתן כבוד לאנשים, נתן להם סיבה טובה לחייך ולהרים את הראש. אהוד בן טובים, תודה רבה לך ושנשמע לכם בלאומית, אה? ועכשיו, אל הדור הצעיר והיפה של השכונה, להקת הג'אז של בית דני בהדרכתן של בתיה ואופרה חנון בריקוד החופש. בבקשה.